אז שלום לכולם, במסגרת סדרת סרטונים שאנחנו עורכים לאחרונה, אנחנו מארחים את אורי קרן, שותף ומנהל השקעות ראשי במור גמל. שלום אורי. אהלן, בוקר טוב. אני תום, אה, מעיין, עדי, שימי, אתה יחסית מכיר אותנו. אנחנו בוקר אור. נצלול ישר לנתונים. אנחנו בתחילת אפריל מסיימים את הרבעון הראשון לשנת 24. זה היה אחד הרבעונים הטובים שחווינו נראה לי בשנים האחרונות. תל אביב 125 עלה ביותר מ8%, ה-S&P 500 עלה ביותר מ10%, תשואות דומות גם באירופה. אני חושב שאפשר להבין את התשואות הללו לאור ההתמתנות האינפלציונית, איזושהי ציפייה להורדות ריבית בהמשך השנה, אבל מבחינת ישראל אנחנו נמצאים בעיצומה של אחת המלחמות הקשות שחווינו מתחילת מקום המדינה אולי. יש חשש מאוד גדול להרחבת המלחמה בצפון, רק אתמול חוסל בכיר במשמרות המהפכה בלב דמשק. איך אנחנו יכולים להסביר את האופטימיות הזאת בשוק המקומי, ואיך אתם במור פועלים על סמך הסיכונים הללו? בזכות הכלכלה העולמית שהתבררה כהרבה יותר חסינה בפני הריבית הגבוהה, היה חשש שתהיה האטה משמעותית והיא לא ממש הגיעה, אז המדדים בעולם הגיבו לכל הטוב הזה, וישראל נגררה מאחורה. היא נגררה מאחורה עד ה-7 באוקטובר, בגלל כל סיפור החקיקה השנייה במחלוקת וחוסר היציבות במדינה, והנהגה כלכלית שנתפסת בשוק כבעייתית ולא צפויה, וגרמה יציאה של משקיעים זרים ומקומיים מחוץ לישראל. אז עד 7 באוקטובר כל הדברים האלה גרמו לישראל להניב ביצועי חסר לא מבוטלים. עכשיו השנה אנחנו רואים את השוק המקומי עולה, אבל אני לא חושב שזה נובע מאיזושהי אופטימיות יוצאת דופן על מה שקורה פה. כן, הכלכלה הישראלית כצפוי מצליחה באמת להפתיע לטובה, ומצליחה להתמודד עם כל המציאות הקשה שיש כאן. עדיין ישראל מאז תחילת שנה שעברה בביצועי חסר משמעותיים ביחס לעולם. השוק עולה, אבל גם שאר העולם עולה. כלומר, אנחנו לא מצמצמים, עוד לא התחלנו לצמצם את הפערים האלה, וישראל עדיין באופן יחסי זולה. אתם במור היום נערכים מבחינת הסיכונים בישראל, מבחינת התיק נניח הכללי בגמל ובהשתלמות? האם אתם מבצעים שינויים מתחילת שנה? אז מתחילת שנה פחות. אני יכול להגיד ששנה שעברה, לאורך 10 חודשים, עד אירועי השבת, היינו בתהליך מתמשך של הורדת משקל לשוק המקומי. מכרנו פחות או יותר שליש מתיק המניות שלנו בישראל, הקטנו אותו בשליש, בגלל המציאות, בגלל המציאות הקודרת שראינו שהיא רק הולכת ומתדרדרת מיום ליום. וגם בתיק האג"ח שהיה מרוכז בישראל, הוצאנו מחוץ לישראל משהו כמו, גם סדר גודל ששליש ממנו יצא מחוץ לישראל. אז התחלנו, אז הגענו בשיא, ב7 באוקטובר, לכך שתיק המניות 80% ממנו היה מחוץ לישראל ורק 20% בישראל, ותיק האג"ח שסדר גודל של שני שליש בישראל ושליש מחוץ לישראל. לאור ההתנהגות המאוד חלשה בימים שמיד אחרי האירועים, גם באג"חים וגם במניות, אז בעצם הגדלנו קצת באג"חים והגדלנו בצורה יותר משמעותית במניות, כי חשבנו שזו הזדמנות יוצאת דופן, וחזרנו למשקל שהוא, בוא נגיד, המשקל הממוצע הרב שנתי שלנו של 70, בתוך תיק המניות 70% מחוץ לישראל ו30% בישראל. אני לא חושב שאנחנו נעלה כל כך מהר את משקל התיק הישראלי, אלא אם כן ישראל תניב ביצועי חסר דרמטיים. אנחנו חושבים שכרגע מבחינת ניהול סיכונים ומבחינת ההזדמנויות וכו', זה מקום שאנחנו מרגישים איתו בנוח, ובעצם, ולכן פחות או יותר מתחילת השנה גם לא שינינו בצורה משמעותית את האלוקציה של המסלולים. כן שינינו בצורה משמעותית את איך היא בנויה, כלומר המניה הזאת היא מיצתה את עצמה, מוכרים, פה זיהינו הזדמנות חדשה, מגדילים. אז יש כל הזמן שינויים בתוך התיק, אבל בוא נגיד באלוקציית המקרו של התיק, לא, השנה לפחות עד עכשיו לא עשינו שינויים משמעותיים. בסדר גמור. אורי, אנחנו רוצים קצת לעבור על מה שקורה בעצם גם בשווקים בחו"ל, בארצות הברית בעיקר מן הסתם. אנחנו רואים את ה-S&P גם בתקופה הזאת, ובכלל השוק האמריקאי עולה בצורה מאוד מאוד משמעותית, ויחד עם זה המכפילים שם מדברים עליהם שהם מאוד מאוד גבוהים. אני חושב שרוב השוק מחכה ומצפה לאותם הורדות ריבית שמן הסתם יתדלקו בנוסף את העליות האלה,
איך אתם רואים את השני דברים האלה שלטעמי די מתנגשים, גם המכפילים הגבוהים, גם העליות הגבוהות שראינו עד עכשיו, גם העובדה שהורדות ריבית עתידיות כנראה עוד יוסיפו ויגרמו למדדים לעלות, וביחס לזה ההכנסות של החברות לא לגמרי מצדיקות את העליות האלה? יש פה איזושהי בועה שאנחנו צריכים להיזהר ממנה? אז בוא נגיד ככה, בוא נשים את ארצות הברית בפרספקטיבה. ארצות הברית היום נסחרת עם מכפיל על הרווחים הצפויים לשנה הקרובה, סדר גודל של כמעט 22, זה המכפיל. המכפיל הממוצע ההיסטורי הוא סדר גודל של 16.5-17, כלומר אנחנו בכמה סדרי גודל מעל המכפיל הממוצע. בחמש שנים האחרונות המכפיל היה 17-17.5, אז גם ביחס לחמש שנים האחרונות שהתאפיינו ברובן ריבית אפס, השוק הוא יותר יקר. אז קודם כל זאת עובדה. האם השוק הוא בועה? אני לא יודע להגיד. האם השוק הוא יקר יותר מהממוצע? בהחלט אפשר לומר, אין ספק שהוא זה. במקביל, עזבו רגע את ישראל שנמצאת בסיטואציה גרועה במיוחד, בואו נסתכל על שווקים אחרים בעולם. אירופה המכפיל היום הוא מתחת לרמות הממוצעות ברמה היסטורית. שווקים מתעוררים מתחת לרמות הממוצעות לאורך ההיסטוריה. כלומר ארצות הברית היא די חריגה. מה הסיבה? או מה הסיבה שאפשר להניח שזה נובע ממנה? ה-S&P, שאגב הניב ביצועי יתר מאוד מאוד גבוהים בהשוואה נגיד לדאו ג'ונס, שזה עוד מדד אמריקאי שיותר מאפיין חברות תעשייתיות ועולם של פעם וכזה, שמג'עג'ע מאחורה. אז למה ה-S&P עלה כל כך הרבה? גם כי זרמו אליו הרבה כסף בגלל הביצועים, אז ברור שבגלל זה, וגם בגלל שהוא הפך להיות מדד שהוא מאוד מוטה טכנולוגיה. היום סדר גודל של שליש מה-S&P, אפילו כבר קצת יותר, זה חברות שהן חברות עם תחום עיסוק של טכנולוגיה, שמאוד מושפע לטובה מהציפיות של מהפכת ה-Generative AI, שזה באמת אפשר להניח שזה אירוע בסדר גודל היסטורי, אירוע בסדר גודל שיכול לייצר שיפור ברווחיות ובפרודוקטיביות של חברות בממדים של המהפכה התעשייתית, אבל אחד, זה כבר מתומחר בחלק מהמניות, כלומר בחשודים המיידיים שיהנו מזה זה כבר מתומחר, חברות השבבים, חברות הביג טק שידעו לעשות לברג'ינג לזה ויהנו מזה וכו'. עדיין זה לא מתומחר בשאר איך זה יזלוג לכל שאר הנהנים מזה בעתיד היותר רחוק. שגם כל חברה יש שאלה האם היא תהנה מזה או האם היא תיפגע מזה דווקא מצד תחרות חדשה, מצד איומים חדשים וכך הלאה. אז הדבר הזה הוא מה שמניע בעיקר את ה-S&P, ואפשר להגיד שהיום הוא כבר, הציפיות המאוד גבוהות מהמהפכה הזאת כבר מתומחרות בשוק. גם סיפור הריבית, לדעתי, לא צריך לצפות שהוא יעשה איזושהי השפעה מאוד משמעותית, כי השוק מצפה היום להורדת הריבית, זה לא משהו מפתיע. משקיעים בארצות הברית מצפים שהריבית תרד. הדבר היחידי שאפשר להגיד, הם מתאכזבים בינתיים, שגם השנה הזאת לא תרד כמו שהם ציפו. השנה הזאת התחילה עם ציפייה ל5 הורדות ריבית, שהשתנתה ל3 הורדות ריבית, שכרגע הולכות ונדחות יותר לחלק לקראת סוף השנה, כי הכלכלה חזקה, וככל שהכלכלה חזקה, והאינפלציה ירדה באמת במדרגה משמעותית, אבל היא עדיין נמצאת ברמות מעל מה שהבנק המרכזי האמריקאי מוכן לסבול אותנו, הוא רוצה מתחת ל2%, והיום זה תקוע על אזור ה3%, עם כלכלה חזקה, עם נתוני מקרו מפתיעים לטובה שפורסמו רק אתמול, אז ההורדת הריבית הולכת ונדחית כל הזמן, ומספר הורדות הריבית הולכות ונדחות גם, ולכן אני לא חושב שהסיפור של הריבית הולך לתדלק את השווקים, זה כבר בפנים, זה כבר גלום, זה כבר שם. מה שהשווקים ינועו עליו לדעתי, זה התוצאות העסקיות של החברות, ובעיקר התוצאות העסקיות של החברות, ששם כל הציפיות של כולם מהמהפכת ה-AI, אם לא נראה את פייסבוק ואת גוגל ואת NVIDIA בוודאי וכו' וכו' וכו', את כל החברות האלה מדלברות את הציפיות המאוד מאוד גבוהות שלמשקיעים יש היום מצידן, אז אנחנו נראה את השווקים מתפקדים פחות טוב. הרבעון האחרון, רבעון 4, בינתיים החברות האלה עמדו בצפי. השנה הזאת היא שנה קריטית, ככל שלא יעמדו בצפי יכול להיות כאן באמת כמו שאמרת, השוק הוא לא זול, ואם לא יעמדו בציפיות יהיה לזה מחיר שהשוק יצטרך לשלם. דיברת על העובדה שהשווקים באירופה ושווקים מתפתחים, יש שם אפשרויות מאוד מעניינות לצמיחה, בטח ביחס לארצות הברית ובטח ביחס למצב פה בארץ הביטחוני. עד כמה באמת אתם וגופים בכלל פתוחים לשווקים האלה? כי בדרך כלל תמיד החלוקה היא בין ישראל לארצות הברית, בחלוקה גסה, כמו שאמרת, 60-40, 30-70,
כמה מתוך זה באמת אתם יכולים להיכנס לשווקים שהם יותר מעניינים, יותר נישתיים במקומות אחרים, ולאו דווקא שני השווקים הגדולים האלה שדיברנו עליהם? אז אני מאוד מאמין בפיזור סיכונים. אני חושב שהכלכלה בישראל היא מעולה, ותמיד חשבתי, אבל בסוף ישראל זה עוד כלכלה קטנה במפה העולמית, ואם אני אגיד לך היום שהשוק הכי מדהים בעולם, הכלכלה הכי מדהימה בעולם זה דנמרק, מדינה עם שכנים קצת יותר נורמליים משלנו, ועם קצת פחות סיכונים, וממשלה טיפה יותר רציונלית. אני חושב שאם אני אגיד לך, אני מת על דנמרק, כלכלה מדהימה, וזה שוק בגודל של ישראל פחות או יותר, מבחינת הגודל גם של הכלכלה, ואני אגיד לך שאני עכשיו אקנה 15% מהתיק, לא מדבר 30%, 15% מהתיק דנמרק, אתה תחשוב שירדתי מהפסים. אז אני מאוד מאמין בפיזור ובניהול סיכונים. ישראל אצל כלל המוסדיים זה קצת שונה, כי זה המקום שבו אנחנו חיים, אנחנו חושבים שבגלל שאנחנו חיים פה, יש לנו יכולת לעשות ערך מוסף ולמצוא את ההזדמנויות וכך הלאה. מחוץ לישראל, שבאמת בחלק המנייתי זה 70% מהתיק, אנחנו נמצאים בעיקר עדיין בארצות הברית, אבל אני חושב שככל שארצות הברית תמשיך לתת ביצועי יתר, אנחנו לאט לאט נוריד קצת את המשקל שלה. היום אם ניקח אמרנו שזה 70% מתיק המניות זה מחוץ לישראל, ונתייחס אליו איך הדבר הזה מתחלק, אז באמת הרוב של החלק הזה זה ארצות הברית, אבל יש גם חשיפה לאירופה, לא כזאת קטנה, יש גם חשיפה לשווקים מתעוררים, ויש קצת יפן, ויש קצת אוסטרליה, ויש קצת בריטניה, ויש באמת זנב ארוך של עוד הרבה טריטוריות אחרות. וגם אנחנו, כמו שאתה אמרת, כל הזמן בדילמה, ככל שארצות הברית הולכת ועולה, והשווקים האחרים בעולם נגררים קצת מאחורה, מתי הזמן הנכון להתחיל או לעשות את זה בצורה יותר ממושמעת, באמת ומתמשכת, של הורדת משקל ארצות הברית והגדלה של מקומות אחרים, כי בסוף דברים יש להם נטייה סטטיסטית לסגת לממוצע, ולא קרה עד היום שרק שוק אחד היה השוק הכי מדהים בעולם, ורק עלה וכו' וכו' וכו'. ואני חושב שכאן צריך להגיד שהנטייה של הציבור להיצמד ללהיט החדש של ה-S&P היא אחלה והיא מעולה ויצרה ערך באמת בעת האחרונה, אבל לקחת משקיע שישים את כל כספו רק ב-S&P, יש בזה גם סיכונים. S&P זה לא תעודת ביטוח, קודם כל לא כל משקיע צריך להיות ב-100% ניהול סיכונים וכך הלאה. וגם אז אני חושב שיותר נכון להחזיק חלק משמעותי ב-S&P. זה עדיין ההשקעה הבודדת הגדולה ביותר בתיק שלנו, זה חשיפה למדד ה-S&P, אבל עדיין יש מקום גם להיות בעוד מקומות ובעוד מוצרים ובעוד קטגוריות השקעתיות, להיות רק שם, לא לעולם חוסן. לא צריך ללכת הרבה אחורה. 2022 כבר שכחנו, הייתה שנה שבה המדדים בארצות הברית נכנסו אליה בתמחור יחסית לא זול, והופתעו מאוד המשקיעים לגלות את נושא ההתפרצות האינפלציונית והעלאת הריבית המהירה וכך הלאה, והשוק שהיה השני הכי גרוע בעולם, נשים בצד כל שווקים אזוטריים, לא יודע מה, ונצואלה וכאלה, לא מתייחס אליהם, השוק שהיה השני הכי גרוע בעולם היה S&P, שירד בו ב-2022 20 ומשהו אחוז, והשוק הכי גרוע בעולם היה נסדק, שירד 30 ומשהו אחוז. כלומר, גם השקעה בארצות הברית זה לא תעודת ביטוח, ולכן אני חושב שפיזור סיכונים הוא משהו חשוב. נגעת פה בנקודה דווקא מעניינת שגם רצינו להתייחס אליה, העובדה שבאמת המון לקוחות, המון בעצם משקיעים דרך קופות הגמל וקרנות ההשתלמות, באמת עברו למסלולי S&P במגוון מאוד רחב של גופים, וראינו ככה גופים שפתאום פותחים גם מסלולים של S&P אצלהם, מה שלא היה בעבר. בנוסף לזה אנחנו גם רואים מסלולים ייחודיים אחרים שנפתחים. עכשיו נפתחים מסלולי נסדק, שזה מתחיל להיות איזשהו טרנד חדש, ומסלולים מחכים אחרים. השאלה היא באמת מבחינתכם, יש איזשהו מחשבה קדימה לפתוח מסלולים שהם ייחודיים, נישתיים, שיאפשרו לאותו משקיע ישראלי שחושב ובטוח שהוא יודע איך לנהל את הכסף לבד, אולי לחלק באלוקציה מתאימה יותר עבורו את ההשקעות? אז כאן אנחנו רואים בעיניי, תראה, אני לפני שבאתי למור, ואני פה כבר 5 ומשהו שנים, והקמתי עם בית השקעות הנהדר הזה את פעילות הגמל, וגדלנו וצמחנו בחברה גדולה. לפני זה ניהלתי 15 שנה חברת קרנות נאמנות, שגם במקרה הפכה להיות החברה הכי גדולה בארץ בקרנות המנוהלות. ואני רואה היום תופעה, מגמה של שינוי ניהולי של עולם החיסכון הארוך הטווח, שמתחיל לקבל מאפיינים של עולם קצר טווח. כלומר, לחפש טרנדים שקל למכור אותם ללקוחות, נקים לזה מוצרים שהם לאו דווקא, אם תשאל לשם את מנהלי השקעות, אני לא בטוח שזה הדבר שהם הולכים אליו עם הכסף האישי.
והרבה פעמים הבחירה של המוצרים זה פשוט הנדסה אחורה, מה הדבר שעשה תשואה הכי גבוהה, יהיה הכי קל למכור אותו, בוא נקים מוצר כזה, כלומר S&P עשה טוב, אבל הנסדק עשה יותר, בוא נקים נסדק. אז מה הדבר הבא? NVIDIA עשתה יותר טוב מהנסדק, בוא נקים מסלול NVIDIA, או בוא נקים מסלול נסדק, שבבים, ולא יודע מה, כאילו הדברים שבהנדסה אחורה עשו הכי טוב. אני חושב שכאן חוסך ארוך טווח זה לא דרך התנהלות טובה. אם אתה רוצה לעשות משחקים עם הכסף, הכסף הנזיל יותר שלך, וזה ההובי שלך, ואחרי זה בארוחת שישי תוכל לספר לחברים כמה הרווחת, זה אחלה, או תספרי, לא משנה. אבל אני חושב שזה לא התנהלות נכונה כחוסך לטווח ארוך. אני אגיד לך שקיבלנו טלפון שבוע שעבר מחוסכת, היא התקשרה יחד עם היועץ הפנסיוני שלה, והיא רוצה, היא אחות באחד מבתי החולים בארץ, ומהות השיחה הייתה, הוא התקשר, תשמעו חבר'ה, אני לא יודע כבר מה להגיד לה, אולי תדברו איתה אתם. היא רוצה, היא אחת שלאורך השנים היא מבוגרת, לקח לו המון זמן להעביר אותה ממסלול מזומן למסלול 60 ומעלה, אוקיי? המסלול הכי בצ'יליאני, המסלול הכי סולידי, חשיפה מנייתית הכי נמוכה וכו' וכו'. הרבה שנים של שכנוע עד שהוא העביר אותה לשם, ואז היא שמעה הבן שלה שיש דבר כזה סנופי ושמרוויחים בו המון כסף, והיא אמרה, עזוב את מה-60 ומעלה, זה לא רלוונטי, שים לי את הכל בסנופי. וזאת החשיבה, אנשים לא מבינים בכלל מה הם עושים, הם רואים שהדבר הזה עשה טוב, הם רואים בלילה כלכלי, בטוויטר, בווטאבר, אני לא יודע מאיפה הם ניזונים, והם עוברים לשם בלי לחשוב. אני חושב התפקיד שלנו, ובכלל של היועצים ושל הסוכנים ושל המתכננים למיניהם וכו', צריך להסביר, אני חושב, ללקוחות את המשמעות של הריצה אחרי תשואות העבר, ואת המשמעות של ריכוז כל הנכסים במסלולים שהם רק מנייתיים ושהם רק סביב מדד אחד ושהם עם הטיות מסוימות שיכולות לגרום לתנודתיות מסוימת. אם זה מה שהלקוח רוצה בסוף הוא מבין את הסיכונים, זה בסדר גמור, צריך לשקף לו את זה ש... שזה לא חד ערכי, זה לא הדרך הבטוחה להתעשרות. אורי, אני רוצה לשאול דווקא על NVIDIA, כי זה משהו לפחות הלקוחות שלי התחילו לדבר יותר כמו שדיברו על סנופי, שזה המונח הכי מעצבן בעולם בעיניי. אם אתה חושב שהמניה הזאת לא מצליחה לתפוס נפח יותר מדי גדול, אם יש באמת התכנות לחברה, זאת אומרת אנחנו יודעים שיש חוזים, אבל מרג'ין יושב על בעיקר 5 חברות גדולות במניה הזאת, ויש המון חברות שמנסות להתחרות במה שהם עושים. אני אגיד לך מה הבעיה שיש היום עם NVIDIA, שעד היום החברה מצליחה באמת לעשות תוצאות פנומנליות, אבל מה הבעיה איתה קדימה? חברה מדהימה, הכי טובה בעולם, הנהלה מדהימה, המנכ"ל הוא רוקסטאר, הכל סבבה. מי שמשקיע היום סכומים משמעותיים ב-NVIDIA, ואגב כולנו מושקעים שם כי היא חלק ממדד ה-S&P, אז כולנו שם, אוקיי? אבל לקחת עוד ולשים שם עוד כסף, מה המשמעות? NVIDIA היום, התמחור שלה מגלם ציפיות לצמיחה פנומנלית ברווחים, מכפיל הרווח שלה הוא תלת ספרתי, זה אומר שאת מצפה לצמיחה מאוד מאוד גבוהה. עכשיו, כדי להגיע לרווחים שיצדיקו את התמחור הזה בשוק, צריך להניח כמה דברים. אחד, שקצב ההצטיידות של חברות במעבדים של NVIDIA ימשיך להיות בקצב כל כך מהיר כמו שהוא עכשיו, עוד תקופה מאוד מאוד ארוכה. עכשיו, אנחנו בשלב שבו גילינו את מהפכת ה-AI, מקימים המון דאטה סנטרים וחדרי שרתים וכו' וכו' וכו', אחלה. השאלה היא כמה זמן ייקח פרויקט ההצטיידות הזה, והאם קצב ההצטיידות של החברות בהקמה של עוד ועוד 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 דאטה סנטרים ימשיך ככה לאורך שנים, או שעכשיו אנחנו בהצטיידות מאוד גבוהה, ואחרי זה מתכנסים לאיזשהו תוואי קצת יותר נורמלי מבחינת הזה של תחזוק ושיפור ודברים כאלה. זה אחד. 2, האם גם כלומר, האם ההצטיידות תמשיך בקצב הגבוה, ולא רק שתמשיך בקצב הגבוה, באמת NVIDIA תמשיך להיות השחקן כמעט היחיד בשוק. לא תקום תחרות. מתי הייתה חברה שחוותה מציאות כזאת, והתמחור שלה גילם מציאות כזאת? סביב שנת 2000, סיסקו, אחת מהחברות האמריקאיות הטובות ביותר, הייתה השחקנית הגדולה והמשמעותית בעולמות התקשורת, וזה היה תחילת מהפכת האינטרנט, וגם היה הרבה הצטיידות, וגם היה בטלפוניה וסלולר שנכנס וכל הדברים האלה, וסיסקו שלטה בשוק והייתה השחקן כמעט היחיד, וככה היה התמחור שלה. ומאז ועד היום היא לא חזרה לתמחור שהיה למניה באותם שנים, כי קצב ההצטיידות לא היה בכאלה רמות, היכולת של סיסקו לשלוט לבד בשוק
לא הוכחה כנכונה, נכנסו עוד שחקנים, ומרגע של שחקנים מתחילה גם מלחמת מחירים, אז גם הרווחיות שלך דועכת. בשביל להשקיע היום כסף חדש באנווידיה, אתה צריך הרבה אמונה בזה, שאנווידיה תצליח עם כל הדברים הטובים שאמרתי, שיהיו לה. אני קצת יותר סקפטי, אז אין מה לעשות, זה חלק מהמדד ונמצא במדד וזה בסדר. האם אני מחזיק היום מניות אנווידיה מעבר להשקעה שלנו במדד? לא. אני חושב שזה השקעה שהיא מאתגרת מבחינת האמונה שלי בזה שהיא תוכל להצדיק את עצמה. ואם אני עובד של אינווידיה ויש לי אפשרות למכור, להתחיל למכור? אז פה צריך להתחיל לעשות, אני לא יכול לתת המלצה בהנחה כזאת, שחישובי המס הם תקינים. אבל צריך לקחת בחשבון, אני חושב שבאופן כללי, כשרוב נכסי משפחה נמצאים בנכס בודד, ואני מניח שעובדי NVIDIA אחרי עליות מסחררות במניה, זה הופך להיות נכס מאוד משמעותי בנט אסט ואליו המשפחתי שלהם, צריך לחשוב באמת ולהתייעץ ולהתייעץ עם מומחה, ושזה הטמפו, לא... ההתייעצות צריכה להיות עם גורמים שמבינים את זה, ושרואים ראייה הוליסטית על כל הנכסים, לא רק על NVIDIA ולא רק על הקרן השתלמות, אלא גם על להבין את הכל ולהבין את הצרכים ולהבין מתי לצורך בכסף ומיסוי, ויש המון מובנים שצריך. אבל מרגע שהתייעצת עם גורם מקצועי, צריך לחשוב באיזשהו שלב איך עושים די-ריסקינג לפורטפוליו המשפחתי. פגשתי המון אנשים, גם בשנות ה-2000 פיצוץ הבועה, וגם עכשיו שהיו בטוחים ב-2020 ו-2021, שהם על גג העולם עם שווי האופציות שלהם וכך הלאה, והמציאות לפעמים מפתיעה גם לרעה, ולכן פיזור סיכונים זה דבר שהוא קריטי. תודה. אורי, עשית לנו סדר, תודה רבה על זמנך. אני תודה מקווה לכם. שנדבר בקרוב, ושיהיו לנו ימים שקטים. מקווה. ביי, תודה רבה, להתראות. אורי. להתראות, תודה רבה.